אהלן. פה אתם גרים? כן. יפה, מה, השתדרגתם? משתדרגים, מתקדמים בחיים. זה בחורף ושם בקיץ, אתה מבין? יש בית לחורף ובית לקיץ? אבל מה קרה לכבישים? לאט לאט, גם הכבישים נעשה פה. איפה שדי? מבין. בוא, שדי, בוא. שדי, בוא תעלה. מוביל אתכם, איפה זה? הבית פה החום? כן, כן. ביירות יש פה בוץ. הרבה לפני האקרים סעודים שגונבים כרטיסי אשראי, היו שם שלושת האחים בדיר. מה אתם יכולים לדעת עליי? כל מה שאתה לא רוצה שנדע. לפני קצת יותר מעשור, כשהתפוצצה הפרשה שנקשרה בשמם של האחים, זעקו כותרות העיתונים, כמו השבוע, על מחדל ההבטחה החמור, שאיים אפילו על ביטחון המדינה. מה הם עשו? מה הם עשו? מה הם לא עשו? הם עשו בתוך מערכת הטלפוניה במדינת ישראל מה שאני עושה בבריכה. אני רוצה ככה, אני עושה ככה, אני רוצה ככה, אני עושה... זה מה שהם עשו בתוך הטלפוניה. הם ניסו לפרוץ לקו הירוק של שירות הביטחון הכללי. המרכזייה הטלפונית של המכון הביולוגי בנס ציונה. אין חברת סולולר בישראל שהם לא פרצו פנימה בתוך המרכזייה ועשו שם מה שהם רוצים. והם נכנסו לכל מקום, לכל העולם ולשתוק. השבוע, כשעם שלם חיטט ברשימות של כרטיסי אשראי גנובים, הלכנו לפגוש את מוזהר, מונדיר ושדי בביתם שבכפר קאסם. כאן הם נולדו עברים מלידה בשל נישואי קרובים. עיוור בחברה ערבית בשנות ה-80 זה עיוור שיושב בדלת של המסגד, איפה ששמים את הנעליים, מחכה שאנשים יצאו ויקחו אותו או ייתנו לו נדבות. עברנו דברים קשים בחברה, עברנו דברים שלא, אין שום אלמנט שייתן לך להצליח, או שאתה עושה מה שאתה עושה בשביל להיות משהו, או שאתה נשאר משהו גלמוד. למרות עברונה, מצליחים שלושת האחים לקבל תעודת בגרות בהצטיינות כבר בגיל 15. אבל מה שמעניין אותם באמת, זה ממש לא לימודי אזרחות. אתה מתחיל לשמוע על מחשב, ומה זה מחשב. אתה מרגיש שזה הדבר היחידי שיציל אותך, וירים אותך בחברה, ויעשה אותך יותר שווה כמו כולם, ואולי קצת יותר. היינו הולכים לאיזשהו בן אדם שיש לו חנות של מוצרי אלקטרוניקה, שהוא גם מתקן אותם. היינו יושבים שעות על גבי שעות אצלו, לומדים, מרגישים, ממששים. מהר מאוד הופכים האחים לאטרקציה של כפר קאסם. אלה שמרכיבים מחשבים, מתכנתים ופורצים תוכנות. קח את הטלפון שלך, תקיש במספרים משהו באוזן של שדי ליד שדי, והוא יגיד לך מה הקשת בטלפון. אבל את היכולת האמיתית שלהם מגלים האחים במקרה כשהם מרימים את שפופרת הטלפון. אתה שומע כל מיני טיקטוקים בצד מסביב לקו, ואתה שואל אנשים מה זה, ואומר לך, על מה אתה מדבר? אתה אומר לו, תשמע, הנה, אני מדבר איתך, ויש משהו צפצוף, הנה, צפצף. ולאט לאט אנחנו עולים על הדברים האלה, עולים על הצפצופים, מתחילים להבין אותם. לחכות אותם. ואז אתה מבין שצפצוף ב-91 הרץ, זה אומר לטלפון, תתחיל לחייב את החשבון. וב-97 הרץ, תפסיק לחייב את החשבון. את ההשראה למעשיהם שאבו האחים בדיר מהאקר מקליפורניה בשם ג'ון דרייפר. ב-1972 גילה דרייפר במקרה שהמשרוקית שמצורפת לדגני הבוקר שלו משמיעה צליל בתדר שיכול לפרוץ למרכזיות טלפון ולאפשר שיחות חינם. Not only can I call countries, but I can experiment around with these codes. I can find out where these codes go to. And I discovered a lot of codes, and the codes would get into satellite systems and phone systems. בשל מעשיו זכה דרייפר בגיל 29 לבלות שנה בכלא ובכינוי קפטן קראנץ'. האחים בדיר לעומתו התחילו הרבה קודם. באיזה גיל אתם בפעם הראשונה מצליחים לפרוץ לתוך מרכזייה? 8-9. בגיל 8-9? כן. אנחנו הרגשנו כאילו פתחנו את הים והפסקנו להיות עיוורים. השלב הבא, אתה אומר, אני פורץ את המרכזייה הקטנה של כפר קאסם, בואו נלך למרכזייה הגדולה של פתח תקווה. הפך לנו בתוך האוזן מין ארגז כלים, אנחנו לקחנו אותו לכל מיני מקומות. מכירה, עם גלי צהל זה כן עבד, וההפתעה שלנו זה היה יותר קל אפילו מקו רגיל, לפרוץ במרכזייה של גלי צהל,
יותר קל מלפרוץ מרכזייה של חברה אחרת. פתחו מרכזייה בפרדס ליד ביפו. מאיפה היו מדברים? היו מדברים למשל מאיזה מסעדה שאוכלים חומוס ופול ובצל ותוקים גרפסים בעזה, היו משלמים 10 אגורות, משהו כמו 10 אגורות, ומחייגים לסעודיה, למדינות המפרץ, אבו דאבי, לזה וזה, ושלום על ישראל, ומדבר כמה שהוא רוצה. ומי ששילם זה היה גלי צה"ל. גלי צה"ל קיבלו חיובים של מיליוני שקלים בחודש. והם סידרו את הכל, שכל חוט יחובר לפה ולמונה לפה והכל מהבית. הם עבריים. אחרי שבגלי צה"ל מקבלים חשבון טלפון מכובד ביותר, מתחילה חקירה חשאית שנמשכת 3 שנים. 3 שנים רצופות. 36 שוטרים השתתפו רק בהאזנות הסתר. לא מדבר בחקירה האקטיבית ולרוץ לגבות עדויות, רק לשמוע. החקירה מגלה שורה ארוכה של פריצות לחברות טכנולוגיה מובילות כמו מוטורולה, בזק, פלאפון וסלקום. הם פרצו לקבטים של חברות סלולר. מנכ"ל סלקום זה היה ראש השב"כ, פרי. הסגן שלו, שרגא, היה ראש אגף בשירות הביטחון הכללי. זה לא אנשים שהמילה ביטחון בשבילם זה סרט בטלוויזיה. דרך מרכזיות הטלפון מצליחים האחים להגיע גם לפרטי כרטיסי האשראי של למעלה מ-2,000 ישראלים. כל זה נמשך עד שבאישון לילה באמצע 99 כל הכפר מתעורר. סגרו את הכפר ולקחו אותנו בשעה 4-5 בבוקר, כולל סגירה של כל האזור, כולל חיפוש הכי מסיבי שראתה כפר קאסם עד היום. זה פה, זה מונדיר, מצאו כספת אצלו בבית, אמרו לו תפתח את הכספת, יאללה תוציא הכל. ושם היה בוכטות של כסף, דינרים, דולרים, הכל זה כאן, זה כסף זר, זה פקים, זה כמו שק. אנחנו לא ידענו גודל ההצלחה שלנו עד שבאחד הימים אנחנו עוברים ליד התאים של האסירים, פתאום אנחנו שומעים מחיאות כפיים וצעקות, אז ידענו שטימוס גדול היה. לא, אני פותח, כשאנחנו עצרים, פותח את הרדיו, מישהו היה לו רדיו, ואתם שומע, אני ב-BBC, בלונדון. נגד האחים מוגש כתב אישום חמור שכולל 44 סעיפי אישום, 1,800 קלטות, 200 עדי תביעה ו40,000 מסמכים. חלקם כוללים מידע חסוי מהשב"כ שטען כי ביכולתם לשבש את פעילות הרמזורים בישראל ולשנות את לוח הטיסות בנתב"ג. האחים בדיר ניסו לפרוס לו ללפטופ, התובע. הוא את כל החומר של המשפט היה מחזיק בלפטופ. לא החזיקו במחשבים של הפרקליטות, כי כולם היו פרנואידים. במהלך המשפט מתרחשים מקרים מוזרים. ראש צוות החקירה בא למכור את האוטו שלו. באים, רואים מספר האוטו לא רשום על שמו בכלל. זאת אומרת, שינו את הבעלות של הרכב. במשך 2 מתנהל המשפט בקדחתנות. בהכרעת דינה כותבת השופטת. מכשיר הטלפון שימש כמעין מקלדת מחשב מרוחקת, אולם את פשרם של אותן ספרות וסימנים לא הצליח איש ממומחי התביעה וההגנה לפענח. איך הם עשו את זה? אף אחד עד היום לא יודע להסביר ולא יכול להסביר, כי אף אחד לא מבין בדיוק מה העברים עושים כדי שיהיה הקשר, החיוג, הצליל, התו, הפאץ', הבית שעבר מפה לשם. בסופו של דבר מורשע מוזהר במספר עבירות מצומצם ומקבל עבודות שירות וכנס כספי. מונדיר שהוגדר על ידי השופטת כדמות הדומיננטית בפרשה, מורשע בשורה של עבירות מחשב ונשלח ל5 שנים בכלא. שם זה היה לי תקופת לימוד מאוד טובה. אני התעזרתי באסירים אחרים שיודעים לקרוא על ידי עזרה שאני אעזור להם גם בסיגריות, גם בקנטינה, ויצאתי יותר חכם ממה שנכנסתי. עם הידע והמוניטין שצברו, מחליטים האחים, כמו רוב האקרים שנתפסו, לעבור לצד השני. בהתחלה זה לא כל כך עובד. פחדו מלהתעסק איתנו, אבל מבחינה אישית שלהם כן רצו. מבחינת הצורך, הם רצו את הידע. אחרי שנדחו על ידי מספר חברות בישראל, פותחים האחים חברה בשם בדיר קומיוניקיישן קונסטרקטין, ומתחילים לעבוד בעיקר בחול. אנחנו היום מומחים עולמיים להבטחת מידע ברמה עולמית. מי אתם עובדים? חברות אשראי, גם בנקים, גם חברות תקשורת. אחד מהחברות הפלאפונים של ירדן, נותנים לחתול לשמור על השמנת. לחתול לשעבר. עכשיו חדש? וואלה, שבוע. מה זה? זו תוכנה קוראים לה קוברה, זו תוכנה שהיא קוראת מסך, שהיא מקריאה גם בקול וגם מתרגמת למכשיר הזה מה יש על הצג. iPlayer, רדיו for Webby. WinRAR, תוכנת ה-WinRAR, Windows Live. כמו בילדותם, כך גם כיום, הבדירים לא נותנים לעיוורון מלעצור אותם.
שאתה עכשיו רוצה לעבוד בשביל הלקוחות שלכם הירדנים, החברת טלפוניה, אז מה אתה עושה? אני נכנס מפה למחשבים שלהם, מפה, דרך הבית? כן, אני צריך לדעת מה לתקתק פה, על מנת שאני אכנס למערכת שלו ולפרוץ אותה ולגידו שהפרצה שלך זה ב-XYZ. וזה מה שהלקוח רוצה. אני כששמעתי וקראתי עליכם, דמיינתי שאני אגיע, אני אראה פה איזה מעבדה משוכללת. המעבדה נמצאת בתוך 3 ראשות, לכל המעבדה היא 3 קופסאות. 3 ראשות, 1, 2, 3, שהם המעבדה בעצמה. כל הלקוחות שלי באים אליי בגלל שאני העבר הערבי, שפעם אמרו עליו שהוא פרץ את המערכות הכי קשות בעולם, ואז הם רוצים לרכוש מידע של אחד כזה. מפה במטבח אתם עושים את כל העסקים, את כל המיליונים? לא מיליונים, עושים. כששמעו השבוע על מבול העצות שניחת מכל עבר כיצד להתגונן מפני חדירה לחשבון, הם צחקו. מבחינתם של האחים העברים, כל עוד אנחנו משתמשים בסמארטפון, מעלים תמונות לפייסבוק ועושים קניות ברשת, שלא נתפלא שהם יכולים לראות ולדעת עלינו כמעט הכל. כמה שאתה מתקדם טכנולוגית, אתה חשוף יותר. אתה המחשב הזה שלך, אין פה... אין המחשב שלי, לא, אין לו שום סיסמה. המחשב שלי, מחשב ריק לגמרי. אתה לא קונה דברים באינטרנט? לא, בחיים לא קונה דברים באינטרנט. אין מחשב מוגן. מחשב מוגן זה מנותק מהחשמל, מנותק מהתקשורת, ויושב במחסן, אחרי זמן ארוך יהיה מוגן. מחשב מחובר לתקשורת, מחשב מחובר לאינטרנט, זה מחשב שהוא פרוץ.